מי חסרה לכם, דיאן? קרן חסרה לכם? היא הייתה עושה לכם שמח? אז תמסרו דש לקרן. שמשון משמואל הנגיד לרדת. تيتو ولا بعدكم؟ بعدكم؟ جربتي؟ جربي كمان جربي كمان. אבי, עירוני א' אשקלון, קוקל רפי, עירוני א' אשקלון, 5.79, ובמקום הראשון, שרמין אלכס, אמר נריה, סליחה, בספורטאי במקום השלישי, אבי, אלכס! אמר נריה, 6 מטרים. אישי, פיל סמיות, שלמה עבר את הגובה הזה, מטר 83. בוסמת חיפה, 2. יאללה דיאן! רותי דיאן! חלוקת המדליות בריצת 800 מטר תלמידים. מקום שלישי, פילדסרוף, איתן הדסים, 2 דקות 13 שניות ו11 מאיות. מקום שני, זימקין דניס, בוסמת חיפה, 2:11.62. ובמקום הראשון, פלס יורי, ארן חולון, 2:06.68 מאיות. לא מי יודע. חלש היום. מכירות לך? בואי פעמים. 3 נקודות. מקום שלישי, מקיף בית ירח, 230. קריאה זין תלמידים. מקום שלישי, מורי ניב, מקווים ראשון לציון, 1.83 מטר. מקום שני, עדנה סלומון, אמן נהריה, 1.83 מטר. ובמקום הראשון, אזורי עופר, הגימנסיה העברית ירושלים, 1.83 מטר. קריאה שלישית, במצב 80 מטר תלמידים להגיע לשער הכניסה. בקריאה ראשונה, במצב 80 מטר תלמידות. במצב 80 מטר תלמידות.